המילים האלה אני לא מכיר, אבל בסדר. 2005, היום אנחנו מחנה קיץ 2007. אני צבי! השושלת שלך על הכי קומלת! USA! מוכנים? זה מילים שלכם, אז מה שאתם רוצים. בלילות קצרה, שם לכולם ספירה, בוא נניח לו קצת מהתפקיד. המחנה שם בראשון ועוד מגן לארון, יאיר הרבש שותה המון. אמונה מהג'ינגל, אני צלח, והיער כולו כתוב. הפירה מדהימה, הפעולות הרמה, בוא נמלא עוד משקל שנייה למאמין. בחירות נגמרת בשתיים, זכינו בפרסמת עדיין, במתנים, תמיד הכי יפים ביד, ותלמדו איך בונים שעתיים. לא כבר. השושלת שלך בחים שוגר. יש לכם עוד בית אחד כזה? יש עוד בית? זהו? אין במחיאות כפיים